אבל מה זאת אומרת? אני יודעת, אבל פחות מ-24 שעות, אבל ככה בן אדם נעלם? מה זה? אבל... מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? אני יודעת... היא קצת מבולבלת. מה זה? אבל מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? זה ביטוי בעברית, כן? כסקי סבדיה. כסקי סבדיה, זה כמו פרוסי. היא מחפשת מישהו. אנחנו עדיין לא יודעים את מי היא מחפשת. נמצא איתה בסלון, זה סלון בדירה, ונמצא איתה... השוטר. שוטר. לפוליסי. נמצא איתה שוטר, ואנחנו רואים שהיא קצת... לחוצה. לחוצה. לחוץ. סטרסים. נכון. היא לחוצה. לחוצה ויה דה כלוורב? לחץ, לסטרס. כלוורב. ללחוץ. נכון. כי בדיר, זה הוורב הוא פעל, כי בדיר... זה באמת לפועל. פוסה. אפויה. אפויה. לוחץ. לוחצת. אם למשל, אני רוצה ללכת ל... מסעדה. כן. ואתה לא רוצה ללכת למסעדה שאני רוצה, למשל מסעדה איטלקית או סינית, אני יכול ללחוץ עליך לבוא איתי. סלדיזה. אומרים את זה בעברית. אתה רואה, אתה לומד. אפויה כלכן, לי מת לפרסיון. לי מת לפרסיון, ללחוץ. תמיד לפרסיון. ללחוץ על מישהו. קודם כל. מת לפרסיון סור כלכן, נכון? בדיוק. אם אני רוצה לפתוח את הדלת באינטרקום, שזה כן, אינטרפון בצרפתית, אני צריך ללחוץ על הכפתור. זה okay. אפויה. Mm-hmm. Okay? זה אני מכיר. כן. ללחוץ על הכפתור של המעלית. אז עכשיו למדת... אפויה של בוטון דל אסנסור. כן. אז עכשיו אתה למדת שללחוץ על, זה מת לפרסיון סור כלכן. אפויה סור כלכן. אוקיי. עכשיו, אם אני לוחץ על מישהו, הוא פרטיסיפ. הוא לחוץ. פסה. הוא לחוץ. Il est stressé. יש לי הרבה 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 עבודה, אני לחוץ. אני קצת לחוץ היום. כן. למה? למה? פמינה לחוצה. נכון. אוקיי? ולחץ זה... זה לסטרס. יש לי הרבה לחץ. היא נראית אל הלר, היא נראית... היא נראית לחוצה. נכון. נכון? היא נראית ב... לחץ, en stress. Il n'irait בלחץ. Vous voulez suivre notre formation en ligne à Cours d'Hébreu le club? Alors rendez-vous sur acoursdhebreu.fr et apprenez l'hébreu comme jamais en profitant d'un e-learning de A à Z, ou devrais-je dire de Aleph à Tav. Merci à Noé pour leur soutien et merci à notre partenaire Beivrit.